אני מצטער על אתמול. גם אני. על מה את מצטערת? על מה אתה? על מה שהיה עם מילי וטובה. למה, על מה חשבת שאני מצטער? על הנשיקה. על הנשיקה אני לא מצטער. זה משהו שרציתי לעשות הרבה זמן. חשבתי שאתה חושב שאני קונפינה. אני? אמרת ככה פעם לסבא שלך. זה מה שהוא אמר לך? שמעתי אותך אומר את זה. אני לא חושב שאת קונפינה. אני חושב שאת מאוד יפה. את גם חמודה ומעניינת ומצחיקה וסקסית ובכלל אתה בן אדם שהכי טוב לי איתו. אז אולי אחרי שנגמור את כל החרא עם מילי אולי תשקלי להיות החברה שלי? אני אשקול את זה, טוב. כן, טוב. I've always been loving you, just you and there is only one for me and you know you know that I'll always be תעשה לי טובה, לך למשחק.